מסופר על חיית פשוט שעובד במתפרה שלו כבר שנים. בדיוק ביום ההולדת שלו הוא קיבל פתק חידה. אם עלות השחר, יבוא האיש המתאים וילבש את המעיל. לי היה כיף לשחק בתוך זה. זה גם מה שרציתי להעביר בסופו של דבר. משהו שהוא מוכר, אני משחק בו, וככה הוא הופך להיות עולם אחר.